מלחמת העולם השנייה, מנתה אוכלוסיית סרייבו שביוגוסלביה כ-115,000 תושבים. בוסניים מוסלמים, קרואטים קתולים ונוצרים אורתודוקסים סרבים, בתוכם כ-12,000 יהודים. ב-6 באפריל 1941 פלשו מדינות הציר ליוגוסלביה, וחיל האוויר הגרמני החל בהפצצת סרייבו. 9 ימים לאחר מכן נכנסו הגרמנים לעיר, וסרייבו סופחה למדינה עצמאית של קרואטיה, מדינת בובות של גרמניה ואיטליה שנשלטה לידי תנועת האוסטשה הפשיסטית. הקהילה היהודית סבלה מצווים אנטי-יהודיים, ממאסרים ובהמשך מגירושים המוניים. רוב יהודי סרייבו נשלחו אל מחנה הריכוז יסנובץ בין ספטמבר לנובמבר 1941. מיד עם פרוץ המלחמה פתח הגסטאפו בסרייבו מטה פיקודי בקרבת ביתם של סוחר הרהיטים המוסלמים מוסטפה הרדגה ואשתו זיינבה, שהתגוררו עם שני ילדיהם הקטנים, סלקו וזרפה, ואחיו של מוסטפה איזט, אשתו בחריה וילדיהם. יוסף קביליו, בעל בית חרושת לצינורות עופרת, היה חבר טוב ושותף עסקי של הרדגה. בית קביליו נפגע קשות באחת ההפצצות והותיר את דייריו מחוסרי בית. על אף הסכנות הכרוכות בכך, אספו אותה משפחת הרדגה לביתם, את יוסף, אשתו רבקה, וילדיהם בנימין ובואנה. הם הפכו משפחה אחת, עד כדי כך שנשות משפחת הרדגה, שהיו מוסלמיות אדוקות, הפסיקו לחסות את פניהן במחיצת בני משפחת קביליו. כעבור זמן התייצבו סוכני גסטאפו בביתם של משפחת הרדגה על מנת לבדוק את מסמכיהם. בני משפחת קביליו הסתתרו בארון גדול וכך ניצלו. משפחת הרדגה המשיכה להסתיר את משפחת קביליו עד שרבקה והילדים הצליחו להימלט ולרדת למסתור. ראשית בטרביניה ואחר כך במוסטר, שהייתה אז תחת שלטון איטלקי ולכן בטוחה יותר עבור יהודים. בסופו של דבר הוא נעצר, נכלא, והוא עמד לגירוש ליסנובץ עם אסירים נוספים. אולם עקב תנאי החורף הקשים, הוחלט כי הם יישארו בסרייבו ויעבדו בפינוי שלג מן הרחובות. באחד הימים, תוך כדי העבודה, זיהתה את יוסף זיינבה הרדגה, והחלה להעביר מזון אליו ואל שאר האסירים, למרות הסיכון הרב שהיה כרוך בכך. לאחר זמן מה הצליח יוסף להימלט ושב למחבו לבית משפחת הרדגה. המשפחה טיפלה בו והסתירה אותו במשך חודשיים, אך לאור הסכנה הגדולה והקרבה אל מטה הגסטאפו, החליט יוסף לברוח אל מוסטר, שם התאחד עם משפחתו. לאחר שביתת הנשק של איטליה עם בעלות הברית בספטמבר 1943, נכנסו כוחות גרמניים צבאיים לאזור. משפחת קביליו נאלצה שוב לברוח, הפעם לאזורים המשוחררים בקורדון שבמרכז קרואטיה. שם הצטרפו לקבוצת פרטיזנים, וכך שרדו את המלחמה. רק כ-2,000 מיהודי סרייבו הצליחו לשרוד, חלקם בזכות סיועם של חסידי אומות עולם. לאחר השחרור שבה משפחת קביליו לסרייבו, והתגוררה שוב אצל משפחת הרדגה. אז התגלה להם כי אביה של זיינבה, אחמד צדיק סרלופ, נרצח ביסנובץ בהאשמת הסתרת יהודים. בהמשך עלתה משפחת קביליו לישראל והשתכנה בירושלים. ביוזמתו של יוסף הכיר יד ושם בשנת 1984 במשפחת הרדגה ובאחמד צדיק סרלופ כחסידי אומות העולם, ושנה לאחר מכן הגיעה זיינבה לישראל על מנת לקבל את התואר ולטעת עץ בסדרת החסידים ביד ושם. אך כאן לא תם הסיפור. משפחת קביליו זכתה להחזיר טובה למציליה כ-50 שנה לאחר מכן. בשנת 1992 פרצה מלחמת בוסניה, וסרייבו הייתה נתונה תחת מצור. זיינבה הרדגה, שהתגוררה עדיין בעיר עם בני משפחתה, קיבלה סיוע רפואי וחבילות מזון מן הקהילה היהודית בסרייבו והג'וינט האמריקני. אך עדיין, מצבה ומצב בני משפחתה היה קשה. הם סבלו מרעב, וראו כיצד אזרחים נהרגים ברחובות מדי יום. משפחת קביליו חיפשה דרך לסייע למצילתם. במקביל ניסה גם דוקטור מרדכי פלדיאל, מי שעמד אז בראש מחלקת חסידי אומות העולם ביד ושם, להושיט עזרה. בסופו של דבר, לאחר מאמצים רבים שהגיעו עד לראש הממשלה דאז, יצחק רבין, אושרו הוצאתם והבאתם של בני משפחת הרדגה לארץ. הם פונו מסרייבו בשיירת ההצלה האחרונה של פליטים יהודים,
שאורגנה על ידי הג'וינט האמריקני והקהילה היהודית בסרייבו. הם נחתו בארץ בעשרה בפברואר 1994 במטוס שהוביל פליטים מסרייבו. רבים הגיעו לקבל את בניהם, ביניהם גם בואנה קביליו, ביתם של יוסף ורבקה קביליו. זיינבה שוכנה במרכז קליטה במבשרת ציון. כחצי שנה לאחר מכן היא נפטרה והובאה למנוחות בבית הקברות בבית זית. ביתה עידה התגיירה ואימצה את השם שרה. היא מתגוררת בירושלים ועובדת ביד ושם.